שלום לכולם, ברוכים הבאים לעמוד שנקרא חנה טארו. אני חנה, אני קוראת בקלפי הטארות, מלמדת טארות עומק. והיום אנחנו נעשה פריסת תחזית לחודש מאי. בואו נראה איך החודש אמור לעבור עבורכם. את רוב החפיסה אני אעשה עם הריידר ווייט הקלאסי, רמזים והמלצות עם החפיסה שנראית ככה. האמת שקניתי אותה באליקספרס ב50 שקלים וזו חפיסה ממש טובה. זאת אומרת, גם מבחינת איכות הקלפים וגם המסרים שלהם ממש נחמד. אז סתם שתדעו שיש גם מציאות באליקספרס מבחינת הטארות. וכמובן שחידודים אני אעשה עם הלנורמנד. אז זהו. בואו נתחיל. אופציה ראשונה, קלף אנרגיית החודש עבורכם. איך החודש צפוי לעבור באופן כללי. ממה יהיה חשוב לכם להיזהר או להימנע. מה טוב יביא החודש. ורמז והמלצה. אופציה שנייה, קלף אנרגיית החודש. איך החודש צפוי לעבור באופן כללי. ממה יהיה חשוב להיזהר ולהימנע. מה טוב צפוי להביא החודש הזה עבורכם. רמז והמלצה. אופציה שלישית, קלף אנרגיית החודש. איך הוא צפוי לעבור באופן כללי. ממה יהיה חשוב להיזהר או להימנע. מה טוב צפוי החודש להביא עבורכם. וכמובן רמז והמלצה. אופציה רביעית, קלף אנרגיית החודש. איך החודש צפוי לעבור באופן כללי. ממה יהיה חשוב להיזהר ולהימנע. מה טוב צפוי להביא החודש עבורכם. וכמובן רמז והמלצה. ואופציה חמישית, קלף אנרגיית החודש. איך הוא צפוי לעבור באופן כללי. ממה כדאי להיזהר ולהימנע. מה טוב צפוי להביא החודש עבורכם. ושנייה. רמז והמלצה. זהו, אלה הם כל 5 אופציות שלנו. כמובן שאתם צריכים להתמקד אינטואיטיבית לאופציה שהכי תדבר אליכם. ואנחנו כבר מתחילים עם האופציה הראשונה. ובכן, אופציה ראשונה, קלף אנרגיית החודש. איך הוא צפוי לעבור באופן כללי. אנרגיה זכרית חזקה, מאוד חודש כזה מאוד אקטיבי, עם הרבה מאוד עשייה,
אבל גם הרבה מאוד מלחמה כזה מרגיש. ממה להיזהר ולהימנע. ורמז והמלצה. מעניין. אוקיי, ככה. באופן כללי, החודש מראה אנרגיה של מהירות, דברים זזים, דברים בתנועה, קצת אנרגיה לוחמתית כזאת, עם אנרגיית לחימה. צריך מאוד להיזהר ולהימנע מאיזה שהם כספים שאתם רוצים להשקיע, בין אם זה ביטקוין, כל מיני דברים כאלה, כאילו השקעות, לשים כסף איפשהו, להשקיע איפשהו, לחסוך איפשהו משהו, לחשוב שאיפשהו עכשיו מתמזל לי המזל ואני אמור לקבל משהו, להיות זהירים מהמקומות האלה. נראה שזה עלול להביא אולי להפסדים בהמשך. החודש הזה הוא לא חודש טוב לתת בהשקעות ודברים מהסוג הזה. וצריך, יש פה איזה משהו שקשור בנישואים או זוגיות או איזושהי מחויבות, חוזה כלשהו. זאת אומרת, מעניין מאוד, כי שאלתי מה טוב יביא החודש ודווקא הצדק נפל הפוך, אז זה כאילו שתי עזרות שיש לכם החודש הזה, ובטח עם רמז והמלצה של 5 גביעים, זה צריך להיות מאוד מאוד זהירים. אנרגיית החודש, מהירות, זריזות, חודש כזה שדברים זזים מאוד מהר, בקצב מאוד מהר. זה בדיוק האנרגיה הזאת של הלחימה, לוחמה, להוכיח למישהו משהו, להילחם עבור העקרונות שלי, הזמן טס, הכל קורה ממש מהר, יכול להיות קפיצה ממקום למקום, תנודות, נסיעות, כל הדברים האלה, ככה בעצם האנרגיה של החודש מתחילה אצלכם. איך הוא צפוי לעבור? אז יש לי פה גם את המלך מוטות וגם את המן. אז בעיקרון המלך המוטות והמן זה שני אנרגיה זכרית, מאוד חזקה, אנרגיית אש, מאוד אקטיבי, מאוד יצירתי, מאוד בעשייה. החודש באופן כללי, זאת אומרת זה הרבה אנרגיה זכרית כזאת, יכול מאוד להיות שאו שאני אהיה עסוקה באיזשהו גבר שנמצא בחיים שלי, או שאני מאוד אקטיבית. כמו גם יכול להיות פה איזה שהם תכנונים לחודש אוגוסט, דברים שאתם מתכננים לאוגוסט, מחשבות על אוגוסט, או דברים שצפויים להגיע. הרבה מאוד דאגה, אני רואה פה דווקא, אמנם שזה אנרגיית אש, אבל עם האוויר זה כאילו איזושהי אולי דאגה מהמלחמה, שעכשיו מתנהלת וקורית, או דאגה לאיזשהו גבר שנמצא בחיים שלכם. אז באופן כללי חודש מאי, עשייה, תעוזה, אומץ לב, מלחמה, מהר לפתור דברים, מהר לעשות דברים, מרגיש כזה כאילו אין זמן, מאבדים זמן, תחושה שממהרים לאנשהו, להשיג משהו. אז זה ככה איך החודש באופן כללי צפוי לעבור. או דאגה גם לגבר, או שבאמת צפוי להגיע איזשהו גבר חדש לחיים שלכם. ממה להיזהר ולהימנע, אז יש לנו את המשרת מטבעות וקלובר. אז הקלובר הרבה פעמים מדבר על איזשהו מזל, איזשהו מטבע, קיבלתי איזשהו כסף, או איזשהו מטבע, איזושהי משכורת, העלאה, קרן השתלמות, או לא יודעת איזשהו רווח ממשהו, ועכשיו אני בעצם חושבת איפה להשקיע את זה בחזרה, או מה לעשות עם הכסף הזה, מה להשקיע לטווח ארוך. כרגע צריך להיזהר מהשקעות. כרגע גם צריך להיזהר מבזבוזים. צריך להיזהר מאוד. אם אתם מקבלים כסף או צפויים לקבל כסף, איזושהי העלאה או איזושהי תוספת בשכר או משהו כזה, כן יהיה כדאי לחסוך את זה ולא כרגע להשקיע. זאת אומרת, למצוא איזשהו אפיק שהוא חסכוני ופחות אפיק השקעות, בשלב זה בכל אופן. זה יהיה כדאי להיזהר ולהימנע מבחינתכם. כמו גם הקלף הוא קצת איטי כזה, אז יכול מאוד להיות, בגלל שהאנרגיה מהירה, אז
כן צריך לזוז בקצב אולי קצת יותר מהיר. זאת אומרת, אם יש לכם איזה שהם תוכניות או איזה שהם דברים שאתם כבר הרבה זמן רוצים לזרז אותם ולקדם אותם, זה הזמן כבר, כאילו אין עוד זמן להמשיך לסחוב משהו ולחכות שמשהו יבוא ויביא איתו. זה גם יכול להיות קשור להיזהר ולהימנע בחלק הזה. מה טוב צפוי להביא החודש? אז ממש מעניין, כי יצא לי את הצדק הפוך ודווקא רינג. רינג בלנורמנד הרבה פעמים מדבר על התחייבויות שהן לטווח מאוד ארוך, הצעות שהן שוות, דברים שהן מאוד כבדים, מאוד משמעותיים, מאוד ככה, אנחנו תמיד שמחים לקבל כאילו את הרינג, כי זה בעצם זה משהו יקר ערך, אבל הצדק הפוך, זאת אומרת, משהו יהיה לא הוגן שקשור בדבר הזה. בדרך כלל זה הסכמים שנופלים, חוזים שנכתבים אולי לא טוב, ולכן זה כאילו עוד עזרה עבורכם, אוקיי? זה גם הרבה פעמים מראה שלפעמים קרמה מגיעה אליי. אז אם התנהגתי בצורה שהיא לא נכונה מבחינה קרמטית, לא חתמתי על חוזה, ריביתי בן אדם, עשיתי דברים לא טובים, לא הוגנים, הקרמה עכשיו צריכה להגיע וזה ביג טיים. זה מתגלגל בגדול. כמובן שאם אין לכם דברים כאלה ואתם באמת אנשים ישרים ואתם לא בוגדים ואתם לא הולכים הצידה ואתם לא תוקעים סכינים לאנשים מאחורי הגב, אז אין לכם מה לפחד מאיזה שהקרמה תבוא אליכם ביג טיים, אלא פשוט להבין צריך להיות סופר עוד יותר זהירי בכל מה שקשור למיסוד, ליחסים, לנשואים, לחוזים, להסכמים, לשותפויות, כל הדברים האלה, כל דבר שאתם בעצם צריכים לחתום החודש, חוזה דירה, הסכם דירה, משכנתא, לא יודעת, כל מיני ניירת שאתם צריכים לחתום החודש, כדאי שתהיו בסכומים מאוד גדולים, או התחייבויות מאוד גדולות, או דברים גדולים, צריך להיות סופר זהירים איתם החודש, אולי יהיה כדאי אפילו לדחות אותם לחודש הבא. אז זה מבחינת מה טוב יביא החודש, יש פה עוד איזושהי עזרה. הרמז וההמלצה 5 גביעים, 5 גביעים זה קלף של איזשהו אובדן ואיזשהם משאבים שהולכים לאיבוד, אז צריך להיות ככה עם היד על הדופק, כי זה כאילו כמו רמז, אוקיי? רמז, להסתכל על חצי כוס המלאה, יכול מאוד להיות שיהיו איזשהם הפסדים גדולים, עצובים, וצריך איכשהו יהיה להסתכל על החצי כוס המלאה, לראות כאילו מה בכל זאת הרווחתי מההתנסות או מהדבר הזה, החודש, מה שזה לא יהיה. אז זה ככה גם, רמז והמלצה. וזהו, זאת הייתה הפריסה של אופציה מספר 1. אני אשמח אם תרשמו, תגיבו, סיימנו, עוברים לאופציה מספר 2. ובכן, אופציה שנייה, קלף אנרגיית החודש. איך הוא צפוי לעבור? וואו, דברים גדולים. ממה להיזהר ולהימנע. מה טוב יביא החודש? איזה קטע? אוקיי, רמז והמלצה. טוב, אז ככה, מאוד מעניין. קודם כל יש לכם, החודש הזה הוא מאוד משמעותי, משהו קורה פה מאוד גדול, קלף ההתעוררות. אני מבינה הרבה דברים, אני דווקא חושבת שיש פה איזה משהו דווקא בספירה הזוגית. משהו שאם אתם לבד, אז אולי הרבה מתהליך שאתם עוברים לבד, אולי אתם מתחילים עכשיו להבין שאולי לבד זה לא כזה נורא, או אולי משהו שקשור למי שהשקעתי בו לאורך הזמן, הם לא היו בדיוק מתאימים לי. הולכת להיות לכם איזושהי סבטוחה שקשורה בספירה הזוגית, התבחששות כזה בתוך עצמכם, אבל התבחששות הזאת היא בסופו של דבר טובה, היא תניב את הפירות שלה, אתם צריכים לעבור את השלב הזה שלה. התבחבשות כזה בתוך עצמי, ולמה זה קורה לי, ומדוע כל הקושי הזה והסבל הזה וכולי, זה איכשהו יביא איזושהי הערה, איזושהי פפני, איזשהו דרך חדשה, נתיב חדש, הבנה מעניינת, וזה יפתור לכם כל מיני איזשהם בעיות שהיו לכם בספירה. קלף אנרגיית החודש, 9 מטבעות, זה חודש טוב. חודש שבעצם אומר על פיריון. בזוגיות זה לא קלף הכי מומלץ, הכי טוב, אבל זה כן קלף שאומר, אני ממוקדת בעצמי, אני משקיעה בעצמי.
לקנות, אני הולכת לטיפול פנים, עושה בשביל עצמי משהו, מטפחת את עצמי, הולכת, לא יודעת, קונה לי איזה בגד, מתרעננת, מתחדשת, עושה איזה קניות חדשות וכולי. אז זה ככה הקלף הזה בעצם מבטא. גם יכול מאוד להיות שיש פה איזושהי השקעה כלשהי כלכלית במשהו, אבל זה בהכרח מדבר על השקעה כלכלית שקשורה בכן. כל החודש הזה הולך להיות סובב סביבכן. כמובן שלבנות מזל שור, אז בכלל הולך להיות יום הולדת ממש טוב למי שנולדה בחודש מאי ועם מזל שור. אז חודש כזה ממש פרודוקטיבי, עם הרבה הכנסות, הרבה מתנות, הרבה סביב עצמכן, אתן במרכז, ובאופן כללי גם אם לא, זה חודש כזה שבאמת מראה שהתמקדות בעצמי, בעשייה שלי, ברצונות שלי וכו'. ביופי שלכם. איך החודש צפוי לעבור באופן כללי? אז יש לנו איזושהי הערה. משהו מגיע ומתקרב, איזושהי תובנה, ממש עכשיו לרדת אליכם ולהגיד משהו. איזה שהם הבנות, אוקיי? זה תמיד קלף של הבנות. עכשיו זה גם איזשהו קלף שהרבה פעמים אצלי בקריאות מדבר על יציאה מאיזשהו משבר. אז אם חוויתם לאחרונה איזשהו משבר כזה מאוד גבוה וזה, הקריאה והסיום של המשבר, זאת אומרת לקראת לבוא. קלף שבאמת מדבר על איזה שהן חדשות צריכות להגיע, והן הולכות להיות חדשות רועמות, גדולות, משמעותיות, חדשות כאלה שממש כמו בציור מוציאות בן אדם מהקבר, כאילו זה כל כך כזה שוס וכל כך ענק שזה וואו, כאילו מטורף. אז חדשות כאלה בדרך לבוא בחודש מאי. יכול מאוד להיות שזה חודש שאתם צפויים לפגוש מישהו מאוד משמעותי, או לקבל איזושהי תובנה כלשהי שהיא נורא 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 משמעותית. אז זה מבחינת איך צפוי לעבור החודש באופן כללי. מה טוב יביא החודש? אז החודש מביא לנו איזושהי חוכמה שהיא קצת אחרת. השועל מביא איתו חוכמה שקשורה בדיפלומטיה, אוקיי? בזה שאני צריכה לדאוג לאינטרסים שלי. הקלף הזה גם הרבה פעמים מבטא איזושהי הבנה, בוא נגיד על איפה השקעתי את המשאבים שלי ועד כמה אני מרוצה ממה שיצא והושקע. זה יכול להיות דווקא בספירת עבודה ממש. כשאנחנו נתקעים באיזשהו מקום עבודה הרבה מאוד זמן, ואז פתאום באיזשהו שלב, רגע, כמה נתתי לאורך השנים ומה אני מקבלת בתמורה? האם זה באמת השכר שהוא שווה והולם לכל העשייה שלי וכל מה שאני עושה? אוקיי, מה אני צריכה לעשות? איך אני צריכה לבקש העלאה? ופה נכנס השועל, להיזהר ולהימנע. להיזהר ולהימנע מתחמנים או אנשים שמסבנים אתכם. צריך גם לדעת אם אתם רוצים העלאה או כאלה, איך לבוא, איך לפנות, איך להגיד, איך לבקש את זה. וזהו בעיקרון, להיזהר להימנע מזמן מבוזבז ומנצלנים. יכול להיות שיש בסביבה שלכם אנשים שהם קצת מנצלים וזה, צריך קצת להיזהר מהם. או לפחות לפתוח את העיניים לגביהם כדי לדעת לעקור אותם בזמן. ולא לתת להם להמשיך לגזול מכם את האנרגיות שלכם, את המשאבים שלכם וכו'. אז זה להיזהר ולהימנע. מה טוב צפוי להביא החודש? אז תראו, יש פה איזושהי מריבה, אוקיי? איזושהי משהו שאני הולכת בעצם סחור ביני לבין עצמי. עכשיו, המלחמה הזאת, הפנימית הזאת, או עם אנשים אחרים, או איזה שהם ריבים, או איזה שהם ויכוחים, או איזשהו משהו דווקא טוב ומטיב, הוא צפוי להביא איזשהו הבנה, אוקיי? כל הקושי, זה בעצם מדבר, כל זה מהחלק של הקלף התעוררות. כל הקושי בעצם אמור בסופו של דבר להביא איזושהי מתנה, איזושהי פריחה, איזושהי הבנה לאן אני רוצה, ומה אני רוצה, ומה חשוב לי. ובעצם לאן אני מכוונת,
הפרחים בלנורמנד הרבה פעמים זה באמת מתנה, וזה איזשהו משהו כזה של פריחה, ומשהו שבסוף, בסוף שהכל משתלם והכל מגיע לידי מה שנבחר להיות ואיפה שאנחנו רוצים להיות. אז זה מבחינת רמז והמלצה, מה טוב יביא החודש. רמז והמלצה, שתי חרבות. השתי חרבות פה ספציפית הוא עם דגל לבן. זאת אומרת שיש פה איזשהו פוס משחק. צריך לעשות איזשהו רגע כזה של פיוס, בין אם זה פיוס ביני לבין עצמי, בין אם זה פיוס עם עוד איזשהו בן אדם שאולי אתם בריב איתו, או צפויים להיות בריב איתו, לבוא מנקודת פיוס ואז לעשות איזה שהם חושבים. רק מתוך מקום של שקט בעצם אפשר לעשות איזה שהם החלטות, בין אם לחתוך, בין אם להמשיך, בין אם להתקדם, רק ממקום של שקט. אז כל הריבים, כל המקומות האלה שיש לכם ריבים, שיש לכם כזה אנרגיה כזאת של להוכיח את עצמי, או מקום כזה של אגו, בסופו של דבר תבינו שהוא לא מביא אתכם למקומות הנכונים, ושדווקא צריך להיות רגוע כדי לקבל איזה שהן החלטות לגבי החיים. זהו, זאת הייתה אופציה מספר 2, אשמח לדעת כמובן איך היא הייתה עבורכם. סיימנו ועכשיו עוברים לאופציה מספר 3. ובכן, אופציה שלישית, קלף אנרגיית החודש, איך הוא צפוי לעבור באופן כללי, מעניין. ממה להיזהר ולהימנע. מה טוב יביא החודש, מעניין, שתי ארקנות בוגרים ורמז והמלצה. אוקיי, מעניין. החודש הזה מאוד נראה חודש של חתונה, אז אני לא יודעת אם אתם באופן ספציפי מתכוננים לחתונה או מתכננים חתונה, או מישהו מאוד קרוב אליכם, זה יכול להיות בת, נכדה, לא יודעת, מישהו כזה בדוד האחות. אז זה כזה מאוד מרגיש, אני לא יודעת, מישהו בסביבה שלכם, או אולי אתם, כזה מאוד חתונה. ויש הרבה קשיים סביב חתונה, והרגע כזה של חתונה, או רגע כזה של איזושהי בחירה ממש חשובה. ובאמת שהחודש בסופו של דבר כן מביא איזשהו איזון. זאת אומרת, אחרי שנעבור את החלק של הבחירה, אחרי שנעבור את החלק של החתונה, או איזשהו אירוע או משהו, צפוי להיות פה בחודש מאי, איזה משהו כזה מאוד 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 משמעותי. אחרי שאנחנו נעבור אותו, צפויה איזה רגיעה, צפוי להיות איזשהו איזון והתאזנות. חשוב מאוד לשמור על, כן, אנרגיה כזאת, רגועה כזאת החודש, למרות שזה קשה, מעמיס, יש הרבה משימות, הרבה מטלות החודש הזה, דברים להספיק, תחושה כזאת היא מאוד עמוסה, צריך איכשהו יהיה לשמור על זה מאוזן. אנרגיית החודש, יש לנו 10 מוטות. אז 10 מוטות זה אנרגיה שבאמת מדברת על חודש עמוס, הרבה דברים לעשות, הרבה משימות, הרבה עול. התעסקויות בכל מיני דברים. יש תחושה שהכל נופל עליכם, שאתם צריכים לארגן 1, 2, 3, 4, לטפל בזה ולטפל בזה ולטפל ככה וזה. והרבה דברים בקיצור נופלים על הכתפיים שלכם, וזה ממש עמוס, וזה נראה שאתם מנסים לתפוס את הכל ביחד, ובאמת לטפל בכל הקשיים, בכל הבעיות, בכל כיבוי שריפות שצפים בחיים שלכם החודש הזה. כן, זה יהיה חודש עמוס, זה יהיה חודש מאתגר, זה יהיה חודש עמוס, אבל בסופו של דבר הוא כן צריך לקחת את הדברים כזה בפרופורציה ולהבין שזה זמני. זה לא משהו שצפוי להיות לנצח או משהו בסגנון זמני. איך החודש צפוי לעבור באופן כללי? אז יש לנו אוהבים, יש לנו גרדן, בגלל זה דיברתי על חתונה, בדרך כלל זה כזה שילוב כזה של חתונה מפוארת, בין אם זה שלכם או בין אם זה של מישהו. עוד מה זה יכול להגיד, מישהו שאני בעצם פוגשת שהוא הסולמייט שלי, מישהו שאני צפויה לפגוש שהוא האחד שלי. בין אם זה מישהו שהוא מעבר, מישהו שהוא חדש, יש פה איזשהו מפגש מאוד משמעותי, מאוד חשוב, יש פה איזושהי בחירה גם שצפויה לעשות, כאילו בחירה ממש ממש חשובה, בחירה כזאת שיכולה להשפיע על כל החיים. אז חודש מאי צפוי להיות מאוד מעניין עבורכם.
צפוי להביא באמת איזה שהן בשורות כאלה של זיווג, של אינטימיות, שגם אם אתם בזוגיות, אז זה איזשהו חידוש של הזוגיות, כי בעצם אנחנו קצת יותר יוצאים, קצת יותר מבלים, קצת יותר עושים דברים בחוץ, יושבים במסעדות, יוצאים לכל מיני מקומות, לא יודעת, יש פה איזושהי יציאה לאור, אולי אפילו נגיד יציאה מהארון, כאילו אם מישהו מכם באמת נמצא בתוך הארון, אז אולי החודש יהיה פה את היציאה הזאת של הנה אני הומו, אני לסבית וכו'. זה חודש כזה מאוד משמעותי, יש פה בחירות מאוד גדולות, יש פה איזה שהן חדשות שצפויות להתבשר שהן גדולות, אבל משמחות. זאת אומרת, לא משנה כמה קשה וכבד זה מרגיש לכם, צפויים להיות איזה שהן חדשות שהן גדולות, משמעותיות, והן לצד החיובי, לצד המשמח. ממה להיזהר ולהימנע, זה אומר לא להתקמצן. יכול מאוד להיות שיש לכם איזושהי נטייה לחסוך כסף, לאגור כסף, לשמור לאיזשהו יום שחור, או לא יודעת מה. יש פה ממש לא להתקמצן, לא לפחד. כסף אמור ללכת החודש, אני לא יודעת לאן ולאיזו מטרה, אבל הוא אמור ללכת והוא ילך. וליידי זה להקשיב לאינטואיציה, להקשיב לקול הפנימי, להקשיב לאישה, לדמות של אישה. אם אתה גבר ואתה צופה בזה, אז איזושהי אישה בחיים שלך הולכת לייעץ לך, כדאי מאוד להקשיב לעצות שלה, היא באמת תיתן עצות מאוד נכונות ופרקטיות. אז זהו, זה ככה החודש להיזהר ולהימנע מחסכנות יתר. צריך להבין שכסף החודש ילך כך או כך, צריך לאפשר לזה, לא להתמרמר מזה, לא לפקוט, לא לתת לרגשות להשתלט על כסף שהולך ובורח, וזה ככה ממה להיזהר ולהימנע. מה טוב יביא החודש? אז כמו שיש לנו את אנרגיית החודש, 10 מוטות, ככה יש תארים. בעצם הוא יביא לנו הרבה מאוד חוכמה, הרבה מאוד חיבור לאינטואיציה, הבנה שמקושי יש צמיחה, הבנה שנסתרות דרכי האל, יש פה חיזוק של האמונה, יש פה חיזוק של האינטואיציה, ויש פה באמת איזשהו משהו שאתם צפויים לגלות על עצמכם, או באופן כללי על החיים, שהוא יהיה מאוד מאוד משמעותי. זה ככה מבחינת מה טוב יביא החודש. וגם הרמז וההמלצה שלכם, בעצם יש לנו את הקלף של המתינות. אז הוא נראה ככה כמו איזה שתי פרחים יפים כאלה. הוא בעצם אומר שהכל בסוף מתאזן, ולעולם יש בלנס, ליקום יש בלנס. צריך להאמין לבלנס הזה, בסוף תהיה פריחה, יש פריחה, דברים צומחים, דברים טובים יבואו. אז זה ככה לרמז וההמלצה של אופציה 3. אנחנו סיימנו, אני אשמח לדעת איך הקריאה הייתה עבורכם, ועכשיו אנחנו סיימנו ונעבור לאופציה מספר 4. ובכן, אופציה רביעית, קלף אנרגיית החודש, איך הוא צפוי לעבור באופן כללי, ממה להיזהר ולהימנע, מה טוב יביא החודש, רמז, איזה מעניין, יצא לכם כאילו רמז בהמלצה, יצא לנו הקיסר, אבל פה יש לי את הקיסרית הפוכה, אנרגיית קיסר וקיסרית. גם אני לא מופתעת שיש לי קיסרית ויש לי 6 גביעים, בדרך כלל כאילו הם תמיד איכשהו מגיעים ביחד בקריאות היותר גדולות, כאילו לא הקריאות של היוטיוב שאני עושה, אלא דווקא קריאות ייעוץ האישיות. כי זה הקלף של אימא, הקלף של האוהבת, החומלת, הזה, וזה הקלף של הילדים. טוב, אז באופן כללי, יש לנו קצת אנרגיית גביעים מאוד חוגגת פה. עכשיו, פה הוא נפל לי הפוך, אז בעיקרון צריך להיזהר מהמקומות הרגשיים, גם 8 גביעים, גביעים, הרבה מאוד אמוציות, הרבה מאוד רגשות, הרבה מאוד תחושה כזאת שלא רואים אותי, שלא מעריכים אותי, תחושה כזאת שחסר לי יציבות, חסר לי שפע, חסר לי אהבה, כל מיני חוסרים כאלה שיש איזו תחושה שאתם רוצים להשלים אותם.
זה ככה החודש מראה כזה מנקודת מבט זריזה. קלף אנרגיית החודש, 8 גביעים, זה אנרגיה שמשהו אנרגטית כבד, זה איזושהי אנרגיית דיכאונות, צריך להיות מאוד מאוד זהירים. הרבה פעמים זה אנרגיה שאני עוזבת את הישן, המוכר, הטוב, ואני רוצה ללכת רגע ולנסות לממש את החלומות שלי, לנסות לממש את הייעוד שלי, משהו, איזה תשוקה, אני מרגישה שחסר לי חיות, חסר לי לוידו, כאילו חסר לי את התשוקה הזאת, את הפשן, כן, וזה בעצם האנרגיה. האנרגיה עכשיו, זה קלף בגלל שיש פה את הירח שם, אז זה באמת מראה איזושהי תקופה כזאת של חודש מאוד מבלבל אנרגטית. מאוד מרגיש כזה כאילו מישהו מתעתע בי, מישהו שולט בי, משהו לא מאוזן אצלי. זה בסדר, אוקיי? אז דעו לכם שהחודש אצלכם ספציפית מביא את האנרגיות האלה, אז אם אתם תחושו איזשהו בלבול, איזושהי ירידה אנרגטית או תסכול או דברים מהסוג הזה, תדעו שפשוט זה עניין שהוא אנרגטי כרגע אצלכם, זה איזושהי תקופה. התקופה הזאת זה בעצם מראה על איזשהו רצון לעזוב ולסיים מקום מוכר, מקום ידוע, משהו שהיה לי בו טוב, אבל כבר לא טוב לי, אני רוצה להתקדם ולנסות עצמי במקום אחר, וללכת אחרי התשוקות שלי, אחרי הרצונות שלי, ולשים את עצמי במרכז. איך החודש צפוי לעבור באופן כללי? אז יש פה איזשהו, זה כאילו כמו דיסוננס כזה, כי דווקא אביר הגביעים זה קלף כזה מאוד נאמן, והוא הפוך, ופה יש לי כלב שזה נאמנות. אז תראו, יכול מאוד להיות שהחודש תגלו על איזשהו אמת על חברים, על איזשהם מערכות יחסים שאתם נמצאים איתם. אולי לא בהכרח חברים, אבל מי באמת חבר? אוקיי, חבר יכול להיות בעל, חבר יכול להיות ילדים, חבר יכול להיות סתם באמת חבר, משפחה, לא יודעת, כל אחד ומי שהוא מגדיר, כאילו, מגדיר כחברים שלו. יש פה איזושהי אכזבה בספירה הזאת באופן כללי. כאילו חודש מאי מראה אכזבה מחברים, או מחבר, או מיחסים שיש לכם עם מישהו. משהו שם מאכזב, זה כאילו אתם רוצים ומחפשים איזושהי תמיכה, והתמיכה הזאת נראה שצפויה לא כל כך לבוא. אז זה ככה באופן כללי, אז יכולה להיות פה איזושהי באמת אכזבה העידוד הזה, המילה הטובה הזאת, החיזוק שאתם רוצים, מקווים, הוא לא יגיע, ואז בעצם יש איזשהו עיבוד אמון בחברות כלשהי. זה ככה באופן כללי החודש מביא איתו. אז תהיו ערוכים לזה. ממה להיזהר ולהימנע? יש פה צומת. הצומת אומר בחירה כלשהי. שתי כיוונים. עכשיו, כשאני עושה בחירה, אוקיי, והקיסרית הפוכה, תיזהרו עם הקיסרית כשהיא ישרה, היא כזאת, היא מאוד נותנת, כאילו היא כמו אנרגיית אימא אוהבת כזה, שפע כזה, טוב כזה, זה אנרגיה ממש טובה, אבל היא הפוכה. אז זה בעיקרון אומר לעשות איזושהי בחירה מתוך מקום של אני מסכנה, או לא קיבלתי, או לא מגיע לי, או כל המקומות שיש בהם אגו, תיזהרו לעשות שם בחירות, כי אתם לא תעשו בחירות נכונות. צריך לעבוד על זה, אוקיי? צריך לעבוד על איזשהו אנרגיה כזאת של לא להיפגע, לא לקחת דברים אישי, החודש ספציפי. כשאתם מקבלים החלטות, תקבלו החלטות על סמך שיקולים שהם לא רגשיים, אלא יותר שכלתניים, יותר כאילו להיות כזה מאוזן, להבין מה האופציה הזאת מביאה לי ומה האופציה הזאת מביאה לי, ולא ללכת באיזשהו דרך או באיזשהו כיוון שבסוף אתם תמצאו את עצמכם כאילו הלכתם לאיבוד. אוקיי? עכשיו, הקטע של הקרוס, שהוא בעצם אומר שהיעד שאתם צריכים להגיע אליו, אתם תגיעו אליו בדרך הארוכה או בדרך הקצרה, זה לא משנה. השאלה איזה דרך אתם בוחרים, ארוכה או קצרה. אז לפני שאתם עושים טעות והולכים בדרך הארוכה, ואז הולכים לאיבוד, ואז עוד פעם פה שם זה, כדאי לדעת לעצור, להוריד את האגו ולנסות לחשוב על פתרונות ודרכים לפתור דברים
בצורה שהיא מאוד שקולה ועניינית, כדי ללכת בדרך הקיצור, ולא לעשות את הדרך הארוכה ליד שאליהם אתם מכוונים. להיזהר ולהימנע מאולי דמות של אימא או דמות של איזושהי אישה מאוד חשובה בחיים שלכם שמבקרת אתכם. לא לתת לזה יחס, לא לתת לזה מקום לפגוע, לקחת את הביקורות או את ההאשמות או כל מיני דברים שאולי האישה הזאת יכולה לבוא לכיוון שלכם בכאילו לנסות לחשוב על זה ממקום שכלי, בקיצור, לא ממקום רגשי. כל החודש הזה באופן כללי, דעו לכם, יציף לכם הרבה, וכדאי יהיה לשמור על איפוק. הרמז וההמלצה, קיסר זה איפוק, זה אנרגיה זכרית יותר. ככה, מה טוב צפוי להביא החודש? אז יש לי פה 6 גביעים וטאואר. אז אם בשבילכם, כן, בידוד מילדים ושקט מילדים זה בשורה טובה, אז בידוד ושקט מילדים. זה יכול לבטא לחלקכם. לחלקכם זה יכול לבוא ולבטא איזשהו מפגש, או חתימת איזשהם מסמכים שקשורים לילדים שהם מאוד טובים ומשמחים וחשובים, או טיפול באיזושהי בירוקרטיה חשובה וסגירת קצוות בירוקרטיים שקשורים לילדים. בקיצור, ילדים, ספרת ילדים וכל מה שקשור לבירוקרטיות, מוסדות ממשלתיים, עניינים, דברים מהסוג הזה. אז זה דברים טובים שצפויים לבוא החודש. הרמז וההמלצה, קיסר. הקיסר בעצם מדבר שוב על אנרגיה שהיא קצת יותר יציבה. אוקיי? לעשות דברים לא ממקום אמוציונלי, לא להגיב באמוציות, להגיב בצורה עניינית, בצורה שקולה כזה, שכלית, עם הראש, להיות יציבים כאילו מבחינה רגשית, להפעיל קצת יותר את הראש. זה ככה רמז והמלצה לחודש הזה עבורכם. זהו, אנחנו סיימנו עם האופציה הרביעית. אני כמובן אשמח לדעת איך הקריאה הייתה עבורכם, לייק ותגובה. סיימנו ועכשיו אני אעבור לאופציה האחרונה. ובכן, אופציה חמישית, קלף אנרגיית החודש. הפצצתם. איך הוא צפוי לעבור באופן כללי? לא כל כך טוב. ממה להיזהר ולהימנע? מה טוב יביא החודש? רמז והמלצה. טוב, תראו. מאוד מעניין. יש פה פירוק של משהו, אבל זה נראה פירוק לצורך הרכבה. אז כל דבר להיות עם האנרגיה שלו, כי דווקא הסוף של הקריאה, אם עכשיו הקריאה הזאת מתחילה, פיצוץ, ריבים, כאילו גרוע מכל, כאילו בדרך, דברים גדולים, פירוק יחסים, הסכמים, כאילו דברים מתפוצצים וכולי. מצד שני, יש פה עדיין מה טוב יציבות, מה טוב, לפעמים צריך את הנענוע, את הזעזוע, את יודע מה, שמע, אני רוצה להתגרש, דווקא המקומות האלה של הפיצוץ יכולים לבוא ולהביא איזשהם איפוס, כאילו. צריך לפעמים לזעזע משהו כדי לייצב אותו. אז ככה בעצם הקריאה הזאת נראית. גם הרמז וההמלצה של 8 מוטות הוא די חיובי, הוא די מראה, זה קלף כזה של חדשות טובות שצריכות להגיע, חדשות שמרגשות אותנו, תשוקה שצריכה לבוא. זאת אומרת, למרות הקושי, למרות הדרמה, צפויה להיות פה איזושהי דרמה, תחילת חודש, אמצע חודש, משהו כזה, לקראת סוף החודש, דברים צריכים להתייצב ולהיות סבבה. יש פה הרבה מאוד קלפים שגם משפחה, הרבה מאוד התעסקות בגבר, ככה החודש הזה נראה. אז אנרגיית החודש מגדל, ריבים, פיצוצים, כסתחים, פירוקים, הרבה דרמה, נפילות, קשות, כואבות, נמוכות, אין מה לעשות, זה הקלף, זה האנרגיה, זה מה שזה הולך להביא. זה הולך להיות, אבל לא לפחד, לא להיות עכשיו בלחץ, אוי ובוי חנה, ניפתה לי פה נוראות, לא, אתם צריכים לאפשר לזה.
זה יבוא, זה צריך לבוא, כי יש דברים כנראה במערכת יחסים שאתם מנהלים, או בקשרים שאתם מנהלים, או משהו בסגנון הזה, בין אם זה בעבודה או בין אם זה בזוגיות, שצריכים פירוק. צריך זעזוע, צריך רגע איזשהו איפוס, צריך לרגע את השפל המדרגה הזה כדי לקום מהשפל מדרגה. אוקיי? השפלים האלה שאנחנו מגיעים אליהם, המקומות הקשים שאנחנו מגיעים אליהם, בסופו של דבר מאוד מפתחים אותנו ועוזרים לנו להבין הרבה מאוד דברים. אז זה מבחינה אנרגטיקה. מה החודש, איך החודש צפוי לעבור באופן כללי? אז יש לי את שתי גביעים הפוך וליידי. אז זה יכול להראות משהו שבא זאת אומרת, אישה מחליטה, אישה קובעת, שהגיע הזמן לסיים מערכת יחסים, בין אם היא זוגית, בין אם זה בעבודה, הגיע הזמן לפרק שותפות. החברות הזאת, או חברות עם חברה כלשהי, או משהו בסגנון, משהו עכשיו הולך להתפרק. מישהי מקבלת החלטה שהגיע הזמן לסיים את החברות, את המערכת יחסים, את השותפות, את המשהו בסגנון הזה, זהו, הגיע הזמן לסיים את זה. וזה כאילו כביכול החלטה שמתקבלת באמת בכובד ראש, לא באיזה סתם. אז זה ככה באופן כללי החודש צפוי לעבור עם איזשהו פירוק או ערעור של יחסים. ממה להיזהר ולהימנע? אז יש לי פה הסתכלות בהתכתבויות, להיזהר להימנע דברים שחוזרים על עצמם, אוקיי? צריך להיות זהיר, כאילו אם כשאני בעצם חוזרת על איזשהו דפוס, אוקיי? החסידה זה איזשהו חזרתיות. צריך להיזהר ולהימנע זה כאילו קלף כזה שמי שמחפש מוצא, אוקיי? אז אם את מחפשת את הבן זוג שלך, או אם את מחפשת את החברה שלך, או אם מישהו מחפש אתכם, דעו לכם, הוא ימצא. מי שמחפש מוצא, לא צריך לעשות יותר מדי דברים בשביל למצוא מה שצריך למצוא, אוקיי? לבנות תיק על בן אדם זה לא דבר כזה קשה. גם הבן אדם הכי נקי, הכי כאילו חלק, אפשר לבנות עליו תיק. אני תמיד אומרת על זה שנגיד מייקל ג'קסון, בעיניי, כן, הוא היה בן אדם מאוד טהור, ועדיין הצליחו לבנות עליו תיק. אז מי שמחפש מוצא, אז להיזהר ולהימנע מחיפושים. אם אתם מחפשים בן אדם, בוודאי שאתם תמצאו אותו. ואם מישהו מחפש אתכם, אז דעו לכם שאין מה להיות זהירים ולהסתיר ודברים כאלה. מי שרוצה מוצא. אז להיזהר מהדברים האלה, להיזהר מלהסתכל התכתבויות של בן אדם, כי אם תסתכלו אתם תמצאו, לא כזה קשה. ומאיזה שהן תגובות שהן חזרתיות, שהן כל הזמן חוזרות על עצמם, צריך להיזהר. זאת אומרת, אם במקרה מסוים אני תמיד מגיבה באופן X, אז לא להגיב עוד פעם X, לנסות להגיב Y. זה מה שלהיזהר ולהימנע, מקווה שאתם מבינות למה הכוונה. מקסימום אם לא, תרשמו בתגובות, אני אסביר. מה טוב יביא החודש קיסר ובוקט? אז בסופו של דבר, עם הזעזוע, עם הזה, בסוף זה מביא יציבות, בסוף זה מביא הערכה, בסוף זה מביא לפעמים, כשמישהו מתנהג אלינו לא יפה, או לא מותאם, או לא טוב, ואנחנו נותנים לבן אדם הזה סתירה, פתאום הוא מבין שצריך לדבר אלינו בצורה אחרת, ולכבד ולהעריך, ולהתייחס בכבוד שמגיע לנו. אז אוקיי, אז כל הדרמה שצפויה להיות לכם בסופו של דבר היא טוב ומיטיב. היא תביא באמת, יש פה גבר שמעריך, שנותן, שפתאום מגיע להחלטה, שאת האחת שלו, שאת הכי טובה שלו, מביא לך פרחים, מעריך, פתאום עושה מאמץ, מתייצב, מתיישר וכו'. אז זה כל מה שזה בעצם אומר. גם בספרת עבודה, גם דברים שקורים עכשיו בעבודה, בסופו של דבר, הם יביאו או מקום אחר חדש, טוב יותר, יציב יותר, שמעריכים אתכם בו, או המקום הנוכחי יבין, מה קורה פה משהו, טוב, מהר מאוד מתאפסים ומתיישרים ומייצבים את הדברים ונותנים העלאה או מה שזה לא יהיה. הרמז וההמלצה, 8 מוטות, חדשות טובות, דברים זזים, דברים מתקדמים, דברים יבואו, אבל זה יהיה חדשות טובות, זה דברים טובים שצפויים להגיע, אז פשוט תהיו ערוכים לזה.
זה נראה על פניו שצרות מגיעות, אוקיי? צריך לאפשר להם להגיע. אחרי שהן קורות, אתם תראו שדברים מסתדרים לצד הטוב יותר. זהו, זו הייתה אופציה חמישית. אשמח לדעת איך היא הייתה עבורכם, לייק או תגובה. סיימנו ונתראה בפריסה הבאה.